אצלנו בבית הבדיחה הייתה מספרת, כשאבא פגש את אמא, בגלל שהוא רב בניי בנשמתו, הוא היה לוקח אותה דייט לחנויות של אייס קנה ובנה והום סנטר וכל מיני די.איי.וואי. אז לכן עד היום שאני מגיע לאיזה חנות כזאת, במיוחד באיזה כפר ערבי נידח, אני לא יכול להתאפק מלהיכנס לראות אולי יש מציאות. כן, תודה.